נו. עכשיו זה וידאו. כן? אני רוצה להגיד משהו. בבקשה. אני רוצה לאחל לשחר. יאללה, כל אחד רוצה, ייתן ברכה לשחר. אבל בתור, נו. עירית, ברכה לשחר. אני רוצה לאחל לשחר. קודם כל אנחנו היום יום שישי אחרי צהריים. לפני שבת חתן. אני רוצה להגיד לכם שאנחנו לפני שבת חתן. באנו לכאן לחגוג לשחר את השבת חתן, את השמחה שלו. וכל המשפחה פה. שחר, אני רוצה רק להגיד לך שמכאן והלאה תמשיך ותגדל ותצליח ותעשה ותעוף הכי גבוה והכי רחוק שאפשר, ואני מאחלת לך הצלחה, בריאות, והכי חשוב לכבד את אמא ואבא. ואני רוצה... אני אומר מה שעירית אמרה. אני רוצה... שחר, אני מאחלת זה עם יהודה, שנזרוק עליך הכי חזק שנוכל. כן, ואני רוצה להגיד עוד משהו. עכשיו זה מסר מסבתא, שאתה תגדל, תאהב את המשפחה שלך, זה מה יש לך. אוקיי? גם מהצד של אבא. אני רוצה להגיד עוד משהו. עירית אמרה שהוא יעלה גבוה. לא לקחנו את זה בחשבון בשיפוץ. 2.60 זה הכי גבוה שאתה יכול להגיע. רחלי, מה את אומרת לשחר? מה שהם אמרו? יא ערבי! רגע, עכשיו האמא שלו. אמא יקרה. טוב, תפסיקי לעשן. אני... זוז מפה. אני רוצה לאחל... שתמשיך להיות עליך. תלמד מאמא, תרד לתרבות זולה. כפרה עליך, אמא, תיקח אותך לעבוד בלילות. תיקח אותך לפזר את הסמים בכל העיר. תביא שחטה. אבאלה שלי יקר, אני רוצה לאחל לך הרבה אושר והצלחה, שתתחיל ברגל ימין את דרכך במצוות, ותמשיך ככה, ותגדל ותהיה איש משפחה למופת, ותעשה לי נחת בעזרת השם, ולצאת מהבית כמה שיותר מהר. תן לי, אני רוצה... אני. שחר, תמשיך להיות בדואי. שחר, בוא תברך את עצמך, שחר. יאללה, נו, תגיד משהו. מזל טוב לעצמי. תסתכל על המצלמה, שידעו שזה אתה. מזל טוב לעצמי, מאחל. תביא את הסיגריה.